דף פ"א אומרת האומר הכתב ואשוב הכתב ואשוב, אין יום הכיפורים מכפר. עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. המשנה אומרת עבירות שבין אדם לחברו צריך בנוסף ליום הכיפורים, שיום הכיפורים הוא מכפר ואדם גם עשה תשובה, אנחנו צריכים גם שאדם ירצה את חברו. והגמרא מביאה דרשה, דרש רבי אלעזר בן עזריה מפסוק את הדבר הזה: מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. עבירות שבין אדם למקום יום הכיפורים מכפר, עבירות שבין אדם לחברו יום הכיפורים מכפר עד שירצה את חברו. איך הוא דורש את זה? מכל חטאותיכם לפני השם. לפני השם זה עבירות שבין אדם למקום, על זה נאמר תתארו. עבירות שבין אדם לחברו אין יום הכיפורים מכפר. אז הוא דורש את זה מדרשה. נשאלת השאלה, מדוע צריך דרשה לדבר כזה? מה ואמינא? למה שאדם שיום הכיפורים יכפר בלי שיפייס את חברו? מה תגיד? מאדם לחברו, ברגע שעשיתי תשובה ושילמתי לו את התביעה הממונית בין אדם לחברו, הסתיים המשימה שלי, חובה שלי. אז הגמרא, המשנה במסכת בבא קמא אומרת שזה לא כך. החובל בחברו, אומרת המשנה, אף על פי ששילם לו צריך לרצות אותו. אנחנו לומדים את זה מאברהם אבינו, מאבימלך, שאחרי שאבימלך הוא השיב את שרה לאברהם, ריבונו שלו אומר לו אתה צריך לרצות את אברהם. אם כן, למה צריך דרשה מיוחדת לכך שיום הכיפורים לא מכפר על בן אדם לחברו אם אתה לא ריצית את חברך? זה חובה. זה חובה, בלי קשר ליום כיפור זה חובה. מה פתאום שנגיד שיום כיפור שעובר אז הוא פתאום פטר אותך מהחובה הזאת? אז בדרך הפשט יש באמת סתירה בדברי הרמב"ם בנקודה הזאת. בהלכות תשובה הרמב"ם פוסק שבן אדם החובל בחברו והמזיק ממונו אף על פי ששילם לו מה שהוא חייב לו אינו מתכפר עד שיתוודה וישוב מלעשות כזה לעולם, שנאמר מכל חטאות האדם. הרמב"ם אומר קודם כל בן אדם לחברו, חוץ מזה שאתה צריך לרצות את חברך, אתה צריך גם להתוודות כלפי ריבונו של עולם. כי כל בן אדם לחברו, יש לי גם בן אדם למקום. יש לנו איסור להזיק בתורה. שאלה מאיפה הוא נלמד, אבל יש איסור להזיק. הגמרא אומרת זאת אומרת גרמה בנזקין, אסור להזיק. אז אדם שפוגע בחברו הוא גם עובר על איסור נזק כלפי ריבונו של עולם, ועל זה אתה צריך להתוודות. הוא גם פוגע בחברו, הוא צריך לשלם לו את זה, ובנוסף לכך הוא צריך לרצות את חברו. כן, יש לנו פה 3 מעגלים: בן אדם למקום וידוי, בן אדם לחברו תשלום וריצוי. הבעיה היא כזאת שהמשנה בפרק החובל מדברת על חובל בחברו. שם כתוב החובל בחברו. אומר הרמב"ם, אדם שהזיק לחברו ושילם לו, באמת לא צריך לרצות אותו. באמת לא צריך לרצות אותו. שילמתי לך, עשיתי לך נזק, שילמתי, נגמר הסיפור. אז יש פה בעיה מסוימת. למה יש בעיה? פה במשנה אנחנו לומדים לכאורה באופן כללי עד שירצה את חברו, עבירות שבין אדם לחברו. צד שני, במשנה בחובל זה מוזכר לגבי חובל בחברו, לא כל העבירות כולם. אומר עליכם משנה שהחילוק הוא כזה: אם אדם פגע בחברו וגם צייר אותו, צייר הכוונה צייר את גופו, חובל זה בטח מצער אותו, פגעתי בו, נתתי לו מכה. זה לא מספיק שאני אשלם לו דמי חבלה וגם דמי צער שאני אשלם לו, לא מספיק. הכבוד של האדם הוא לא פחות חשוב מאשר התרגום הממוני. אתה זורק לו את הכסף, זה בעצם במידה מסוימת ביזיון כזה, ביזוי. טוב,
סגרנו את הסיפור, קח כסף. לא, הכבוד של האדם, נתת לי סטירת לחי, נכון, שלם לי על זה בושת, בסדר. אבל אם אתה לא באת ולקחת אחריות על המעשה, וביקשת סליחה, אז הלחי שלי עדיין אדומה, עדיין מצלצלת מבחינת הנפגע. ועל זה אמרה המשנה בפרק החובל, שצריך גם לרצות את חברו. אבל עבירות כאלה, בין אדם לחברו, אני פגעתי ברכב של האדם. לא היה פה בושה. בסדר, זה באמת לא נעים לבוא ולראות את הרכב הנוצץ שלך מאיזה שריטה, רחמנא ליצלן, כן? אז על זה כסף יענה את הכל. אתה לא כסף, מה אתה רוצה? בעצם. כסף הולך, כסף בא, אז תצבע את זה ונגמר הסיפור. כך מסביר הלחם משנה את הסתירה בדברי הרמב"ם, שמצד אחד הוא פוסק בהלכות חובל שצריך לפייס את חברו בממון, ומצד שני בהלכות נזקי ממון הוא כתב ברגע ששילמת לחברך נגמר החוב. למה? איפה הפיוס? תשובה, אם אתה מצער אותו אתה צריך לפייס אותו. לא ציירת אותו, צריך לשלם תשלומי נזיקין. בסדר, כל זה גם לא קשור לחובה שלך מול בורא עולם. אם אתה פגעת ברכב שלו, אתה עברת על איסור נזק, אתה צריך לבקש להתוודות על כך מול בורא עולם. נחזור למה שפתחנו, שאלנו שאלה, למה רבי אלעזר בן עזריה מצריך פסוק? למה צריך פסוק לדבר הפשוט הזה, שיום הכיפורים לא מכפר על עבירות שבין אדם לחברו, עד שיפייס את חברו? עכשיו אנחנו יכולים ללכת בכיוון, שהנה אתה רואה שישנם דברים שבאמת הכסף יענה את הכל. אז הייתה ואמינה לומר, אולי גם בחובל זה כך. אני אבקש סליחה מריבונו של עולם, וישלם לחובל את מה שנזק, ובכך נגמר העניין. אומר רבי אלעזר בן עזריה, לא, לפני השם תתארו, רק עבירות שבין אדם למקום תתארו, בין אדם לחברו, יום הכיפורים לא מכפר, ואתה צריך ללכת ולפייס אותו. זה בפשטות. אבל מעמיק פה המשנת יבץ, ואומר, תסתכל בהמשך המשנה. הוא מוסיף עוד שאלה בעצם. על דברי רבי אלעזר בן עזריה, מכל חטאותיכם לפני השם תתארו, שזה נדרש על עבירות שבין אדם למקום, ממשיכה המשנה ואומרת, אמר רבי עקיבא אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים, ומי מתאר אתכם אביכם שבשמיים, שנאמר, וזרקתי עליכם מים טהורים ותארתם, ואומר, מקווה ישראל השם, המקווה מתאר את הטמאים, אף הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל. הוא שואל, מה השיח פה בין שני התנאים האלה? מה השייכות בין דברי רבי אלעזר בן עזריה לבין דברי רבי עקיבא? רבי עקיבא זה דבר נפלא, אבל לא כל כך ברור ההקשר. דורש רבי אלעזר בן עזריה איזה משהו מסוים, שבין אדם לחברו צריך לפייס אותו. ממשיך רבי עקיבא ואומר, מקווה ישראל השם. מה המקווה מתאר את הטמאים? מה העניין פה? יש ברבנו יונה, וזה דבר מפורסם, רבנו יונה כותב שיש מצווה מיוחדת להתוודות ביום כיפור. יום כיפור. הלכות תשובה לרמב"ם מתחיל, כל אדם שעשה עבירה צריך להתוודות לפני השם, לא, בלי קשר ליום כיפור, כל השנה כולה. אל תחכה. שוב יום לפני מותך, לך תדע, כל יום אתה חייב לשוב בתשובה. אומר רבנו יונה, זה נכון, אבל יום כיפור יש מצווה מיוחדת להתוודות לפני השם. וזה מכאן סמך, אותם אנשים שלא נעים להם מבקש תשובה, חברים שלהם, אז מחכים עד יום כיפור. לכאורה, מה אתה דוחה את זה עד יום כיפור? אתה רק לכאורה מקדיש את הסאה. מה אתה אומר, טוב, יום כיפור אני אבקש ממנו. זה לא טוב, יום כיפור צריך לגרום לך כמה שיותר מהר לבקש כדי להגיע ליום כיפור. טהור, מה אתה מחכה לאט? כן? אלא מה? יום כיפור יש כפרה מיוחדת, יש מצוות וידוי מיוחדת. אז מילא ההקשר כבר יותר נוח, יותר נעים. טוב, אני מילא צריך כבר להתכונן לכפרה המיוחדת של יום כיפור, אני מבקש ממך כבר על מה שעשיתי לפני חצי שנה ו7 חודשים וכו'. בסדר, לפחות ביקש בסוף, ערב יום כיפור. אז אומר רבנו יונה, יש מצווה מיוחדת, גם יש כאלה שלמדו כך ברמב"ם,
הרמב"ם כותב על יום הכיפורים שהוא קץ מחילה וסליחה לכל ישראל וחייבים כל ישראל להתוודות בו. גם יש משמעות שיש עניין מיוחד בווידוי של יום הכיפורים. עוד הוא מביא גמרא, אני מבין שראש הישיבה יתעסק ביותר מאוחר, רק ניגע בדבר אחד, שם כתוב שרב לא חזר על לימודו, היו כמה תלמידים שנכנסו, אחד התלמידים רבי חנינא איחר, והוא לא חזר על תלמודו לכבודו, ורבי חנינא נפגע מזה שלכולם הוא חוזר ולא, הוא לא חוזר, ורב בא אליו 13 פעמים בערב יום כיפור וביקש ממנו מחילה, הוא לא סלח לו. אז יש להאריך בסיפור הזה, אבל הנקודה היא פה שהוא בא בערב יום כיפור, רב האמורא הגדול, הגיע בערב יום כיפור לפייס את רבי חנינא. ושוב שואל שם השפת אמת השאלה, למה חיכה עד ערב יום כיפור? מה העניין פה? אומר השפת אמת שלדעתו במקרה שם רב לא היה צריך לפייס את רבי חנינא. באמת מצד הדין לא היה צריך לפייס אותו. למה? כי הוא כבר חזר על לימודו כמה פעמים. רבי חנינא איחר. בסדר, יש פה שיקולים של כבוד הציבור ועוד. אומר השפת אמת, אז למה רב בא בכל זאת? כי בערב יום כיפור יש את מה שרבנו יונה אומר. הכפרה של ערב יום כיפור היא כפרה אחרת. ברגע שאנחנו נסמכים על הפסוק לפני השם תטהרו, התטהרו פה הוא קשור ללפני השם. מתוך מה הכפרה של יום הכיפורים? מתוך כך שאדם זוכה לעלות ולהתעלות ביום כיפור למעלה שלפני השם, זה עצמו התטהרו. הטהרה היא היכולת של האדם לזהות את האמת הגדולה הזאת, את ההזדהות עם דבר השם, שהוא עומד לפני השם וחש את האמת הגדולה של העולם. זה התטהרו. וזה החובה המיוחדת להתוודות מתוך הקרבה לריבונו של עולם. אומר השפת אמת, לכן אדם צריך להיזהר בערב יום כיפור, גם ממצבים כאלה שעל פי הדין הוא לא צריך לפייס, כמו הדוגמה של רב. אבל טהרה דורשת יותר. טהרה דורשת יותר. ולכן רב דווקא בערב יום כיפור הגיע לנושא הזה של הווידוי. בואו נחזור למשנה. מה אמר רבי עקיבא? איך זה קשור לשיח בינו לבין רבי אלעזר בן עזריה? חדש הרב ז'ולטי בספרו, וזה מופיע בעוד אחרונים אחרים, שהכפרה של יום כיפור, היות והיא בדרך אחרת, היא בדרך של טהרה, טהרה היא בדרך המקווה. מקווה, אם אדם מוציא אצבע קטנה מתוך המקווה, כל הטבילה שלו לא שווה כלום. טהרה צריכה שלמות. ולכן, עבירות של בן אדם למקום, יום הכיפורים מכפר, נכון? אבל אם אדם עדיין לא תיקן את בן אדם לחברו, אז האצבע שלו היא מחוץ למקווה, הטהרה של יום כיפור לא תעבוד עליו גם בבן אדם למקום. זה מה שרבי עקיבא ממשיך ואומר לרבי אלעזר בן עזריה. הוא מביא סמך לזה. שאלנו שאלה קודם, מה החידוש, מה אתה צריך לחדש שיום הכיפורים לא מכפר עד שירצה את חברו? פשוט, אם יש חובה לפני ערב יום כיפור לרצות את חברי, למה שיום כיפור ידלג על זה? אז אמרנו על דרך הפשט, אולי הכסף יענה את הכל. אבל הרב ז'ולטי אומר פה דבר אחר. הוא אומר, מה שבא רבי אלעזר בן עזריה לדרוש, זה שלפני השם, הכפרה של לפני השם זה בדרך של טהרה, זה תטהרו. ואומר רבי עקיבא, טהרה מצריכה שלמות. ולכן אם אתה עדיין מלוכלך בחטאים של בן אדם לחברו, גם בן אדם למקום לא יכפר לך. אם כן, כשאנחנו לקראת כמה ימים ספורים לפני יום הכיפורים, ומחפשים את הדברים שבהם נזכה להתרומם ולהיות כמלאכים, ולהזדהות עם דבר השם בצורה מלאה ושלמה, צריכים אנו להבין שחייבים להציב רף גבוה, רף גבוה לשלמות, שלמות המידות, אדם שמח, אדם רגוע,
עם עין טובה, ושלמות המעשים. שלמות המעשים, הדבר שיותר בידינו, לפני כל מיני הידורים, לפני שאתה קונה אתרוג מהודר, תקפיד על הלכות גזל. תקפיד על הלכות בן אדם לחברו. פה רובם בגזל, אומרת הגמרא. יש כל מיני שטחים אפורים, שיצר הרע עובד שעות נוספות, ואדם עובר לעצמו היתר. וזה מזדקר, וזה עומד. וזה עומד וזה מפריע, וזה חוצץ בפני האדם לראות את האור הגדול. כי הוא מלוכלך, אין מה לעשות. אם אתה נגוע בדברים האלו, אתה לא יכול, אתה לא הולך בדרכי השם. בעזרת השם, שנזכה להיטהר ולהעצים את ההתרוממות הרוח של יום הכיפורים הלאה לכל השנה כולה, ללימוד תורה, לעבודת המידות, נתקדש ונתאר שנה טובה.